הכנרת מירי בן-ארי לא נחה לרגע. אחרי שכבשה את עולם ההיפ-הופ, היא ממשיכה לשתף פעולה עם אומנים בכל העולם. אני לאחרונה הפקתי שיר עם אחד האומנים הכי גדולים באפריקה, דיימונד פלטנומז. השיר הזה, האמת, ממש יצא עכשיו, הוא נקרא "ביילה", וזה פיצ'ר מאוד גדול של הכינור. הוא ממש כאילו עוד זמר בשיר. כרגע השיר הזה הוא מספר אחד בטנזניה וגם בקניה, והוא גם במצד הפזמונים באנגליה. אין גבולות לשפת המוזיקה. אבל לפני שפרצה את גבולות הז'אנר, מירי הייתה ילדה בת 5 מרמת גן, כשהתחילה לנגן לראשונה.